היי חברים יקרים, וכאן שר רמיז ואתם הרמיזי, והיום זה יום ספורט שנתי והבאתי מישהו שכבר התארח. גלבוע, בוא תגיד שלום. שלום חברים! כן, זה החלק הראשון, נעשה עוד חלק שגלבוע מנסה לעשות קלף. פעם שעבר הוא קיבל 90, נראה אם הוא הצליח להתעלות או בכלל לרדת. אז בוא נעבור ליום הספורט השנתי. אתם יודעים שזה ציון של ילדים, לא של שחקנים אמיתיים. כי של שחקנים אמיתיים קיבלתי 64. כן, עשיתי איזה משהו בגוגל. עזבו, בוא נעבור לאתגרים של גלבוע. מתחילים במשימה הראשונה לגלבוע. נקווה שלא תתחיל קשה, אבל... שקט אתה! 20 שכיבות צמיחה, נחזור אליכם, ועכשיו... אתה לא יודע לעשות אחד! שקט אתה שם! גלבוע מתחיל 20 שכיבות צמיחה. 1, 2, 3, 4. טוב, אנחנו נחזור אליכם שהוא יהיה ב-20. 20! זהו, גלבוע הגיע ל-20. גלבוע, אתה מוכן למשימה הבאה? אכן. רד לפלנק, דקה. דקה, פלנק, אני אספור לך. רד כבר! 1, 2, 3. טוב, נחזור אליכם שהוא הגיע ל2 דקות, העליתי לו. חברים, רק רציתי להודות לכם על 400 סאבים. תרשמו לערוץ מטרה 4, זה 500 סאבים. עכשיו גלבוע כבר בדקה וחצי, הנה אתם יכולים לראות אותו. אני אדום כמו עגבניה. כן, הילד הזה אדום, עוד רגע נשפוך עליו קצת מים שיתרענן. טוב, הנה הוא סיים! בוא גיל. אוקיי חבר'ה, אני לא רוצה שהוא יתעייף. בוא גיל. היי חברים. אאו. המשימה הבאה שלך זה לעשות 20 סיבובים סביב הספסל הזה. צא. 1. רגע. עם הכדור או בלי? עם הכדור. אוקיי, אתה אוהב את הכדור, אני מבין. כן, זה בשביל החלק שאנחנו עומדים לשפר את הקלף. אני רק רוצה שתדעו שזה לא מבוים, אני רואה את זה מאחורי הקלעים, הוא עושה את הכל טוב מאוד. נחזור אליכם ב-20 סיבובים. עכשיו באמצע שגלבוע עושה את הסיבובים, רק רציתי לומר שאחר כך הוא יורד גם ל10 סקווט, שתדעו. רק אומר, מה קודם סקווט? סקווט זה קל. מה את ה10 סקווט? ואני אמרתי, הוא אמר שזה קל. למה שלא נעלה 50 סקווט לך גלבוע אחרי שאתה מסיים? סיימת? לא. עושה את זה וסיים. עכשיו תרד ל-50 סקווט. לא, 30. 50 סקווט רד! עכשיו הוריד חולצה, רד ל50 סקווט עכשיו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. טוב, נחזור אליכם ב-20 סקווט. יאללה, ביי. נכין לגלבוע עוד משימה, לקפוץ מעל כדור 30 פעמים. מה? בשבילו אפילו 10, רק כי אני אוהב אותו, והבאתי לו מספיק דברים. אז נחזור אליכם אחרי שהוא יסיים את ה50 סקווט. סקווט אחרון. זהו, עכשיו גלבוע צריך לקפוץ מעל כדור, אני רגע מראה לכם אותו. כן, הנה הכדור, הוא צריך לקפוץ קדימה ואחורה 10 פעמים, רק בשבילו. לא, 50. אמרתי מקודם 50, אז 50. טוב, נחזור אליכם אחרי שהוא יעשה את הראשון ואז באחרון, בסדר? הנה גלבוע, תתחיל את הראשון. אני עכשיו התרחקתי, אני עומד לשפוך עליו מים, אני נכנס הביתה, הוא אומר שאני לוקח לי מים ואז אני שופך עליו. סבבה? תנו לייק לסרטון. עובר כאן והוא עכשיו עושה את האחרון. 49. סיימת? 50. חכו, הנה הוא סיים. טוב, כרגע תרד לו עוד 10 שכיבות צמיחה. טוב. אני שנייה מביא לי מים. זה רנדומלי מאוד. שנייה, אני ממלא כוס. טוב חבר'ה, יש כאן כוס מים כחולה. עכשיו אני הולך לשתות. גיל. אני מעדיף להתרחק, הנה אני עכשיו אראה לכם אותו. שנייה, אני שם את הכוס. חשוב מאוד להשפריץ על חברים, תלמדו מדוד סער. הנה גלבוע רטוב. זה טיפה מרענן. אני מראה להם. הנה מספר 10. רק על זה עכשיו
תקפוץ 10 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. טוב, היה לה כאן טעות, מסתבר שזה 19, אז תמשיך ל-19. מהר, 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 נו גיל. אני יודע בכמה אני. אבל סבבה. סיימת. עכשיו, טוב, אני עכשיו על משהו רע ואני אחזור אליכם. גלבוע, עכשיו אתה עושה 50 פסים עם הקיר כאן. סבבה, זה לפחות לא כל כך קשה. 50 צא כבר! טוב, בזמן שגלבוע עושה את זה, אני חושב, מה לעשות לכם? תכתבו בתגובות רעיונות לסרטונים עם גלבוע שאתם רוצים שאני אעשה, ואולי בעוד סרטונים אני אראה עוד חברים, מי יודע. טוב, הנה אתם רואים את גלבוע כאן בפריים, עושה את ה-50. נחזור אליכם באחרון? ביי חבר'ה, ביי. אחרון, זהו. כן, גלבוע קצת אגרסיבי, אז רוץ ספרינט כל הבית שלי 53 פעמים. כאן? כן, כאן. בלי הכדור. חבר'ה, אני עומד להראות לכם את הספרינט. זה לא יהיה 53 פעמים. עכשיו סתובב 10 פעמים סביב השולחן הזה. 3, 2, 1, יאללה. חבר'ה, אני רק רוצה לומר שזה לא מבוים. אני באמת עושה לו את המוות. נחזור אליכם בסיבוב השמיני. הנה הוא עכשיו ב8 סיבובים 9. ואחרון חביב. 10. עכשיו רד לעוד 10 שכיבות צמיחה. אני חושבת. עכשיו. 1, 2, 3, 4. חבר'ה, אל תאמרו בתגובות שאני עושה לו מוות, כי זה רק בכוונה, הוא צריך לעשות ספורט. צא! נו, בכמה אתה? 6, אוי אוי אוי. צא, נו. אחרון. חבר'ה, אני יודעת שהוא לא עשה מלאים, אבל תוותרו לו. טוב, אנחנו נחזור אליכם אחרי דקה של רענון לגלבוע. יש כוס מים, אני עכשיו אתן לו באמת לשתות. באסה שאני לא יכול לשפוך עליו, כי הוא עושה עבודה קשה מאוד. גלבוע! איך אתה מרגיש? קח את הכוס מים שלך. תשתה. עשית ממנה? לא. השפרצתי עליה. טעים? מעניין על מי. טוב, נחזור אליכם אחרי הרענון של גלבוע. גיל, וואי, שלוק אחרון. עכשיו 10 כפיפות בטן. 10 כפיפות בטן, רד! קח את הכוס שלך אז. שחיל. חבר'ה, זה לא מבוים, הוא זרק לי את הכוס. כמה אמרתי? 10? תעשה 30. מה? אז אתה יכול להחזיק לי את הרגליים? לא. צריך להחזיק אותם איכשהו. טוב, אני רגע שם את הכוס וחוזר אליכם. הוא רק ב10 הכמות שהיה יכול לעשות, אבל הוא זרק את הכוס. טוב, אני עכשיו דורך לו על הרגליים, שיהיה לו קל יותר. אני אחזור אליכם אחרי שהוא יעשה 30. גלבוע. בכמה אתה? 20. טוב, אתם תראו את ה10 האלה. איי. סיימת? 9. אחרון חביב! 30. זהו. עכשיו אנחנו עומדים לתת לגלבוע תרגיל אחרון ולקפוץ ליום הבא, שזה מחר כלומר. אז אני עוד רגע אעביר את הפריים לשר מהעתיד, אבל קודם, גלבוע, תעשה 30 סיבובים מסביב הכדור. אני עכשיו אצלם את כל זה. יאללה. סע, 30 סיבובים! 1. 2. 3. 4. בזמן שאתה עושה את זה, יש משהו שאתה רוצה לומר לקהל לעשות? לא להקשיב לשר בחיים. כלומר, להירשם לערוץ, כן? כן, כן. ומה עוד, גלבוע? תכתבו בגלבוע, בתגובה, אשטג גלבוע מסכן. לא לבוא לבית של שר, אחרת הוא יעשה לכם את מה שהוא עושה לי.
שקט! סביב הכדור, לא לגעת בכדור, נסו לך עוד 10. מה? יש לך חורת. זה לכדור הבא. ואחרון. טוב, גלבוע סיים. עכשיו אתם רואים אותו כאן. טוב חבר'ה, אז עכשיו הסרטון עומד לעבור לשר מהעתיד וגלבוע מהעתיד. ואני שר מהעבר, אהבתי להיות כאן, ויאללה. שר מהעתיד, קח את הסרטון הזה, יאללה. וגלבוע מהעתיד. אז גלבוע, קפוץ 20 פעמים. אז בזמן שגלבוע קופץ כאן בפריים מאחוריי, רק רציתי לומר שהיום השני עומד להיות קצת יותר קשה. מה? שקט שם. טוב חבר'ה, אני עומד לקפוץ. בכמה אתה? סיימתי. תעשו עוד 10. טוב, אחרי שגלבוע מסיים את ה10 אני אקפוץ איתכם. הדבר הבא רק אומר, תרשמו לערוץ. גלבוע סיימת? כן. טוב, אני עכשיו אחשוב מה לעשות לו. כרגע אני חושב. אז כפי שאתם רואים, הבאתי מקודם לגלבוע משימה, אבל זה לא צילמתי את זה. גלבוע, תעשה אותה שוב, קפוץ מעל הכדור 20 פעמים, 10 בכל צד. שאני בפנן שלי. טוב, אני רוצה שתסתכלו על גלבוע, אז רגע. טוב, גלבוע כרגע קופץ את ה-20 קפיצות שלא ראיתם, אז הוא עכשיו קופץ. קשה לך? לא. אז תקפוץ עוד 5 בכל צד, תודה רבה. שקט! גלבוע. תרשמו בתגובות שאתם שונאים את שיער. היי! לא יפה! טוב, נחזור אליכם בקפיצה האחרונה. קפיצה האחרונה של גלבוע יואו. יפה גלבוע. אז אוקיי, מכיוון שאנחנו בעתיד, צריך גם לחדש דברים, אז אני עכשיו חושב על חידוש חדשני. גלבוע, אתה מוכן לחידוש? כן. טוב, יופי. אוקיי, הנה אתם רואים את גלבוע. גם כאן יש קיר ועוד גלבוע ועוד כדור. שווה 50 מסירות עם הקיר, גלבוע. זה לא שווה, אבל זה לא שווה ככה. 80. אני מעלה לך. 80 הקיר, 80 אתה. טוב. נחזור אליכם שהוא יגיע ל-90. גלבוע, בכמה אתה? אני מצלם את זה. 50, 60, מה שתגידו. גלבוע. איזה חמוד אתה. אני רק רוצה שתסתכלו על המסירות מקרוב. כמה אתה? סיימתי. טוב. מסירה אחרונה וסיימתי. גלבוע, יש בעיה. מה? עשית 91. אכפת לי. תעשה עכשיו עוד 90 חדשים. סתם! רד ל10 שכיבות צמיחה. מה? מה ששמעת. רד ל10 שכיבות צמיחה. לא שמעתי. רד ל10 שכיבות צמיחה. אחרי שגלבוע עושה 10 שכיבות צמיחה. הנה, רגע. סיימתי. גלבוע, מה יש לך לומר? שר מעצבן. שקט! טוב, אז אחרי שהבאתי לגלבוע 10 שכיבות צמיחה, האמת זה 20. רק רציתי לומר שאני עובד ממש קשה על הסרטון הזה, אז אולי תפרגנו בעוקב. גלבוע, סיימת שם? אולי. סיימת? כן. יופי, עכשיו בואו. חבר'ה, אם אתם רואים לא כזה טוב, אז סליחה, כי זה חדש במצלמה הזאת. אז עכשיו אני אביא לו משימה הבאה, אני אחזור אליכם במשימה הבאה שלו. שאלתי עכשיו את גלבוע אם הוא מרגיש טוב מאחורי הקלעים, והוא אמר שהוא מרגיש סבבה. אז גלבוע, בוא לפריים, בוא, קום. דבר ראשון, היום לא תוכל לשבת. אני כן. ואתה רואה שם את השולחן, אני עוד רגע אראה לכם. אתה רואה? לא. אתה רואה, יופי. תסתובב סביבו 20 פעמים בזמן שאני אראה להם את השולחן. טוב, אני עכשיו אראה לכם את השולחן.
טוב, זה השולחן. כן, הוא היה גם אצל שר מעבר. כן. חבר'ה, אני מזכיר, אם אתם לא רואים טוב, זה לא אשמתי, זה אשמת המצלמה החדשה שלי. הנה, מכל הצדדים אתם תראו, גם סתכלו אותה למטה, סתכלו את גלבוע רץ. היי, גלבוע! מתווסף לך עוד 10. שקט! אני מצטער, גלבוע הוא כזה איש תוקפני. הנה, אתם רואים את כל 10 יותר מהר. טוב, נחזור אליכם שהוא יסיים עוד 50. גלבוע סיים. פעם לא הראיתי לכם את האחרון. נכון, גלבוע? אז אני עכשיו מראה לכם איזה מתח שאבא שלי בנה בבית, ואני עומד לתת לגלבוע לעשות שם. כן, אני יודע, זה יהיה לו קשה מאוד, אבל בואו נחזור אליכם, בואו נעשה איזה משהו. הנה, פשוט תסתכלו. אתם רואים? אוי, אתם רואים רק אותי. טוב, אז נחזור, אני רגע עושה לכם איזה וינטג'. כאן, כפי שאתם רואים, יש כאן כזה מוט. אולי אתם לא רואים כזה טוב. תסתכלו את גלבוע, אמרתי לו לא לשבת והוא יושב. אל תזוז! חבר'ה, גלבוע מת. אני עכשיו עומד לסובב אותו ואני אראה לכם איך הוא חוזר. עכשיו גלבוע מסתובב. היי, לא לגעת ברצפה! מסתובב. כן, גלבוע! כן! כן, גלבוע! כן, אני יודע, זה קשה! הוא אמר שזה לא קשה. כמו תמיד. רד ל10 שכיבות צמיחה. טוב, נחזור לכם שהוא יסיים. רגע, בזו. רד ל10 שכיבות צמיחה כבר, מה כזה קשה? שמעתם מישהו לא סחרחורת? תסתובב עוד 10 פעמים במקום בבקשה. בוא נלך להציק לו. תקרב אותו לפנים. כן. אוי. כפי שאתם רואים, גלבוע ביקש שאני אקרב לו לפנים, אז אני אקרב לו, יקרב לו, ויקרב לו, ויקרב לו, ויקרב לו, ויביא לו סטירה. אוו. טוב, גלבוע, אני הולך לשתות לי מים בפנן, אתה תישאר כאן, אל תזוז. חבר'ה, אני עכשיו הצעתי, הבאתי לי כוס מים בפנן. ואני מסתכל, ואני לא רואה איפה גלבוע. הוא שכב כאן, והוא לא מבין מה זה סרטונים. או שהוא כן, כאילו. טוב, בואו נחפש אותו. הסרטון הזה הפך למחבואים. גלבולה, גלבולה, צא החוצה, אמא ואבא, ימצאו לך עוגה. טוב, נראה לי שזה ברור איפה הוא נמצא. אני אפילו גם אראה לכם את המקום. כן, זה המקום. אני בא גלבוע. אני בא גלבוע. והנה גלבוע שהסתתר לי כאן. גלבוע. למה קוראים לך גלבוע? לא יודע. עכשיו רד ל50 שכיבות צמיחה. אפשר לא פה? פה! אוקיי. תמשיך. אני עומד לדבר על החוצפה שלך בפני כל הקהל. חוצפן הגלבוע הזה. באמת חוצפן. טוב, אולי גם אני אצא חוצפן, שאני ככה עושה לו את זה. אני בפנן, הוא עושה 50 שכיבות צמיחה, מקווה שהוא יצליח בכלל. גלבוע, אתה עושה שם 50 שכיבות צמיחה? יופי. טוב, אני מזכיר לכם, יש סיכוי שזה לא יצטלם כזה טוב הסרטון, אבל אל תרדו עליי בתגובות. כן. טוב, בואו נבדוק מה שלום גלבוע. טוב, הנה אנחנו כאן במחסן, והילד הזה שוב מסתכל.
תאר לי. אני לא מבין מה הוא עושה. יואו! אתם לא מבינים מה קרה. גלבוע עכשיו בעט עליי ואני פשוט השתלטתי על הכדור. מה יש לך לומר על זה, גלבוע? שטח חרא. או, איזה מחמאה לו לב. טוב חבר'ה, רמיזים, זה הסרטון שלנו להיום. גלבוע, מה מטרת הלייקים? 7. אז ב7 לייקים אני אעשה עוד סרטון עם גלבוע. מקווה שנהנתם. תנו סאב. רגע. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים עם עוד חברים, אתם תצטרכו לשים 15. לא, כאילו, לא מודע לחיים שלו. טוב, כפי ששמעתם אותו, מטרת הסרטון היא 15, אני מצטער אם לא צילמתי את זה כזה טוב, אבל זה היה כיף. אם אתם, יודעים מה? מטרת הסרטון זה 15 לייקים, נכון גלבוע? כן. אם הסרטון הזה מגיע ל-20, אותו דבר, אבל אתה עושה את זה לי. כן. טוב, נראה לי שגלבוע ישמח. תגיעו ל-20, דחו. כן, אל תגיעו ל-20, תגיעו ל-19. מקווה שנהנתם. יאללה, ביי. טוב. היי חברים יקרים, וכאן שר רמיז ואתם הרמיזי, והיום זה יום ספורט שנתי, והבאתי מישהו שכבר התארח. גלבוע, בוא תגיד שלום. שלום חברים! כן, זה החלק הראשון, נעשה עוד חלק שגלבוע מנסה לעשות קלף. פעם שעבר הוא קיבל 90, נראה אם הוא הצליח להתעלות או בכלל לרדת. אז בוא נעבור ליום הספורט השנתי. אתם יודעים שזה ציון של ילדים, לא של שחקנים אמיתיים. כי של שחקנים אמיתיים קיבלתי 64. כן, עשיתי איזה משהו בגוגל. עזבו, בוא נעבור לאתגרים של גלבוע.